היי, מה נשמע? אני עופר, אם הגעתם אליי מערוץ היוטיוב, אתם בטח מעוניינים בשיעור פרטי יותר, אחד על אחד, שימקד אתכם. אז זה המקום, החלטתי לעשות משהו טיפה חדש, ולאפשר לכם ככה לקחת שיעור איתי באופן פרטי, אחד על אחד. איך זה מתבצע? אתם ממלאים את הפרטים שלכם פה בטופס, שם ומייל, רושמים למטה במה אתם רוצים להתמקד, שיקדם אתכם, במה אתם חושבים שאתם חלשים טיפה. ואתם צריכים מצלמה באיכות סבירה, שנוכל לתקשר. מספר המקומות כאן הוא מוגבל, אז מי שרציני בעניין, תשאירו פרטים ונקבע מועד, ונתראה בקרוב.